ועם ה-680, אחרי שהורדנו את הכתמים של חלודה, אמרו לי שאפשר גם להבריק נרוסטה באבנית וקרמיקה. אז זה הברז שלי בכיור. יש פה, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל יש פה מלא מלא ג'יפה מסביב של אבנית ולכלוך שהצטבר וכל מיני כאלה. אני משתמשת פה עם מטלית, פשוט מורחת את החומר, אפילו לא משפשפת. באותה הזדמנות מנקה פה גם מסביב. ככה צמרטוט יבש. שימו לב. נוצץ. נתחיל טיפה אחורה שיוכלו לראות. פה יש עוד חומר. ותראו את הברז החדש שלי. מדהים. חומר, פגז, מומלץ. זהו.